היום ה-21 בדצמבר, היום הכי קצר בשנה, וקורה ביום הזה אירוע מאוד מרגש. אנחנו פה בדרך זה לא הסרטון הזה. חנינו את הרכבים שלנו בחניון של בד אחד, אלוהים כמה זיכרונות יש לי מהמקום הזה. עולים על הג'יפים ונוסעים בדרך 4x4 ודרכנו למקום שנקרא הר כרכום. דווקא ביום הזה, בתאריך הזה, פעם אחת בשנה, יש בו תופעה שנקראת הסנה הבוער. חכו ותראו. שגם באמצע המדבר מצאנו חריטות של סברסים. חנות ציוד טיולים בירושלים, 10% הנחה, קוד קופון פה על המסך. תהנו. מהחניון של בד אחד המשכנו לכביש 10, שזה כביש שעובר על גבול מצרים כל הדרך. רק עכשיו אבל הוא פתוח במיוחד בשביל היום הקצר בשנה. היום במיוחד בשבילנו, כי יש תופעה מדהימה בהר כרכום שאנחנו הולכים לראות אותה, שנקראת הסנה הבוער. הוא סגור לגמרי מ-2012 אחרי הפיגוע עם האוטובוס המצער מאוד שהיה פה, בטח שמעתם עליו, ועכשיו הוא נפתח אחת לסופש בחודש. כלומר, אתם יכולים לבוא לפה, רק תתקנו בזמני פתיחה עם אתר של תיירות הר הנגב. תיהנו מהנוף, יש פה אזור טיול היסטרי, בתולי, כמעט ולא מתויר, ובאמת הולך להיות לנו יום מהמם שקורה אחת לשנה בעצם. אנחנו על זה. הסנה הבוער היא תופעת טבע באחת המערות על הר כרכום, מחזירה אור בוהק מהשמש. שמענו המון על התופעה הזו, ואנחנו מקווים מאוד לראות אותה. כדי להגיע לפה תרשמו בווייז הר כרכום, ובאיזשהו שלב הדרך תתחלף לדרך 4x4, אתם חייבים לעבור פה עם ג'יפ, וגם הנהיגה היא קצת טכנית, אז רק אם אתם ממש סומכים על הנהיגה שלכם, תבואו לפה. מי שרוצה יכול ללכת את זה ברגל, זה בסביבות ה-12 קילומטרים לכיוון, עד שמגיעים להר כרכום. הקטע עם ההר הזה, שהרבה חושבים שפה היה הר סיני ומשה קיבל פה את לוחות הברית. ופגשנו אפילו פרופסור שאשכרה חקר את הכל 40 שנה ועדיין לא הגיע להחלטה ממשית האם הר סיני הוא פה או בסנטה קטרינה בסיני. סיני או זה לא הר סיני? באתר אחד אפשר לספר את תולדות האנושות. חיים שלי, הבאתי לך אחלה ארוחת בוקר. עשיית לש המצפה רמון, חברים. אכלנו כמו שצריך, שתינו כמו שצריך קצת כמה כוסות קפה, נכון מקסוש? כל הדרך פה מפוצצת ממצאים ארכיאולוגיים, כולל כתבים קדומים מלפני אפילו התקופה הביזנטית. ונבטים. הנבטים הם הרבה אחרי הביזנטים, חשבתי זה אובייס. בעבר, הקדמונים היו מעלים ככה פוסטים לאינסטגרם, ציורים של חרטומים. זה, טק טק, עשיתי לייק. ואיפה זה נשלח? שימו לב שזה שמורה של רשות הטבע והגנים ואסור להטיס פה רחפן, אנחנו קיבלנו אישור מיוחד, יאללה תרים אותו! ואז רואים עד 12 בצהריים ולא שמנו לב, שיחקנו פה עם הרחפנים וכבר 10:50. כן? וואי וואי, מקס ולקם נחוש. השעה עכשיו 12 בצהריים וזה בול הזמן שהתאורה הכי טובה על הסנה הבוער. זה נראה מין פריים שרוף כזה באמצע הרשתית, מאוד מאוד מיוחד, אבל ממליץ למי שמגיע לאזור הזה גם לעשות טיולים רגליים, ובטח עם הג'יפ פה באזור. אם אתם באים בשביל הסנה הבוער, שימו לב שהוא די רחוק, אז תבואו גם עם משקפות, ואם אתם באים לצלם, עדשות לטווח רחוק. זה אזור שביום יום אין פה אף אחד, וזהו, כביש 10, הר כרכום חברים, פרגנו לנו בלייקים, תגובות, שיתופים. ונתראה מהטיול הבא, מוזמנים לתת לנו כמה המלצות. למה טפחת לי על השכם? אחלה! אחלה!